הסיפור הכי מטורף שלי באמת משם. כשהתחיל הרמדאן אני לקחתי לוח קרטון, והתחלתי לעשות לו ריבועים של לוח שנה, והיה לי 80 ריבועים בטבלה. לא תכננתי 80 ריבועים, אבל זה מה שיצא. וביום ה-80 רשמתי, אני חוזר הביתה, כאילו. עכשיו, כל יום הייתי מוריד X, הייתי מסמן יום, טבלת ייאוש כזה, כמו בצבא. עכשיו הגיעה השורה האחרונה בטבלה כבר, כל שורה זה 8 יום. אתה אומר לעצמך... ואני אומר, אנחנו כבר ב5 ימים, שבוע לפני סוף הטבלה, ושום דבר לא קורה, אין עסקה, כאילו, איך זה יקרה, איך אנחנו נצא מפה? הוא אומר לי, תשמע, בוד, אני לא יודע, אני רוצה להאמין לך, אבל אני לא יכול, כאילו, אין כלום, אין שום דבר, אין חדשות טובות, אין פיפס. אמרתי לו, אני מאמין. לא יודע, אחי. לא יודע איך, לא יודע מה. אני מאמין שאנחנו נצא פשוט לפני 80 יום האלה. זה לא קורה, אחי, שלא יוצאים מפה. אני מאמין בזה. וביום ה-76 יצאנו מעזה.